כרגע אתם מנהלים משק בית משותף, אני מבינה שאתם ביחד, אבל יש את האחד שהוא יותר דומיננטי, שהוא יותר האימא. אני לא יודעת, אולי זה משהו שאתה לא מעודכן, או משהו שאתה לא יודע מבחינתנו, מבחינת המוקד. ואני לא מבקשת ממך יותר מדי, אני גם לא נכנסת לזה יותר מדי. אני בסך הכל מבקשת הצהרה בכתב ידכם, אוקיי? מי מכם האימא? אוקיי, אתה יכול לרשום שאתה האימא, אבל אתה יכול לרשום שחיים בעצם הוא האימא. אין לי בעיה, פשוט אני חייבת הצהרה בכתב יד. הצהרה בכתב שמישהו מאיתנו הוא האימא, אנחנו שני אבות. שמישהו, כן, שאחד מאיתכם הוא האימא. אני עכשיו לא באה לחקור חס וחלילה, ואני לא באה עכשיו להיכנס לעומק הדברים. בסך הכל כך זה עובד אצלנו מבחינת ההנחיות, וזה מה שאני צריכה, שאחד מכם יציין שהוא האימא. זה הכל. אבל מה זאת אומרת האימא? את מבינה ששנינו אבות. אני מבינה ששניכם אבות, ואני מבינה ששניכם מנהלים משק בית משותף, אבל תמיד יש את האחד שהוא היותר דומיננטי, אוקיי? מאיזה בחינה? מהבחינה של העבודה, שיש יותר שעות, שיש עובד יותר, פחות מהאבא, כמו זוג רגיל, אוקיי? פחות מהאבא עובד? לא צריך להבין. אני לא מצליח להבין אותך, אנחנו שני אבות. אל תיכנס לזה יותר מדי, גיא, בסדר? אל תיכנס יותר מדי, כי באמת אני לא מבקשת ממך עכשיו איזשהו תופס או איזשהו מסמך שאתה צריך להנפיק לי ולרוץ אחריו. בסך הכל הצהרה בכתב ידך או בכתב ידו של חיים, תציינו לי מי מכם הוא אימא, זה הכל. תרשמו את השם של אחד מכם שהוא האימא. אנחנו לא הולכים לחקור את זה, אנחנו לא הולכים לבדוק, אנחנו לא רצים לשום מקום. אנחנו בסך הכל בוחנים בצורה כזו את הזכאות שלכם. זה הכל. אנחנו מקבלים את זה שאתם ביחד מנהלים משק בית משותף, הכל בסדר והכל תקין והכל מעולה. אבל אחד מכם צריך לציין שהוא האימא. פשוט מאוד. הגיוני. תגידי לנו מה ההגדרה של אימא. גם אם זה לא הגיוני, האמת היא גיא, אתה שואל אותי, גם אם זה לא הגיוני ויש הרבה דברים, אבל אנחנו תופים להנחיות של משרד הכלכלה, ובסיטואציה כזו, זה מה שאנחנו דורשים. בסדר, חד וחלילה, אני לא רוצה לפגוע בך, חד וחלילה, ולא... ההגדרה של אימא, אני יודע להגיד מי מאיתנו האימא, אבל את לא אומרת לי מה ההגדרה. אני אומרת, מי מאיתכם האימא? זה הכל. אני לא צריכה הגדרה. אני באמת, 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 אני לא צריכה כלום. אני יודעת ששניכם מנהלים משהו בית שיזה, ואני יודעת ששניכם מטפלים בילדים כמו שצריך, ובצורה הכי טובה, ובדרך הכי מצוינת שיש, אבל אני חייבת פשוט הצהרה בכתב אתכם, כי בשאלון שמיליתם, פשוט רשום לי, מנהלים משהו בית משותף, כאילו שתי אבות. אנחנו חייבים לדעת בהצהרה. פשוטה, זה הכל.